זהו הסיפור של החווה בגבעת שפירא. הסיפור מתחיל בהודו הרחוקה. שם לאחר לימודי בודהיזם העזתי לחלום חלום. חזרתי לארץ, ובלי לדעת בדיוק למה, נמשכתי לשדה בור שמצאתי במושב גבעת שפירא. השדה היה מלא קוצים, וליד השדה בקתה נטושה. אני לא יודע בדיוק מה חשבתי לעצמי באותו זמן, אבל איכשהו דמיינתי שיום אחד יבואו לפה אנשים ויהנו מחוויה אקולוגית. המושב הסכים להזכיר לי את השטח, והתחלתי במלאכת פינוי האשפה והשיפוץ. כאן רואים את עומר שהיה שותף להקמת החווה בשנה הראשונה. הקדשנו הרבה זמן ומחשבה לשיפוץ כמה שיותר אקולוגי של המבנה. במשך חודשיים עבדנו ויצרנו במו ידינו בקתה נעימה ומעוצבת, מגרוטאות ומחומרים ממוחזרים שאספנו במזבלות. התחלנו לטפל בגינה. שתלנו ירקות וניסינו להשתלט על הסבך. בשלב הזה לא העזתי לקרוא למקום חווה בכלל. זה היה בגדר פנטזיה שמקווה שהיא תתממש. מה שכן חוויתי באותו זמן בבקתה בשדה זה חיבור לטבע בצורה ישירה מאוד. להיות בחווה זה להרגיש את השמיים מעליך מכל הכיוונים. זה לשמוע את התנים בלילה מתחת לחלון. ככה רואים את הזריחה מתוך הבקתה. בלילות ירח מלא, כן זה ירח, הכל בחוץ מואר, וזה אחרת לגמרי מלילות בלי ירח. כשיורד גשם, ממש אי אפשר לצאת החוצה. לפעמים עד כדי כך שהשיטפון נכנס לתוך הבית. ובכל דבר אפשר למצוא את היופי. ההתפעלות מהטבע היא לא רק מהאקלים, היא גם מחיות בר. קם בבוקר ורואה צב בתוך הערוגה. בצהריים הזיקית לא מתביישת ממני, בצד הזבובים. בלילה ממש סרט נשיונל ג'אוגרפיק על הקיר. הסממית צדה את האש. כשאתה נמצא בחוץ ומתבונן, ההפתעות לא מספיקות לבוא. לעתים הפתעות מפחידות. לפעמים הרגשתי בהרפתקה. זה טן שמצאתי בפרדס, כנראה שהוא הורעל, ואלה היו רגעיו האחרונים. התחלתי לזהות ציפורים, אפילו רק לפי שמיעה שלהם. זה זוג בזים שמקנן באזור. עקבתי אחריהם במשך עונות שלמות. כשאתה נמצא בחוץ הרבה שעות, אתה רואה דברים מיוחדים. אבל אפילו מדברים רגילים ולא מיוחדים, התחלתי להתפעל. אפילו מצאתי את עצמי מתחיל להסביר על חיפושיות לאחייניות שלי, עם האנציקלופדיה של החי והצומח. כל פעם שיוצאים החוצה יש משהו חדש ומדהים שקורה. אף פעם לא חוויתי את המחזוריות של הטבע בצורה כל כך מוחשית. אין 2 שבועות שנראים אותו הדבר מבחינת הגדילן והצמחים בחוץ. חיים ומוות על פי גלגל העונות. התרגשות גדולה התחילה עם הירקות הראשונים שהבשילו. זה המלון הראשון, עגבניות השרי הראשונות. זה מאוד מרגש לגדל את הירקות למטבח של עצמך. בטח כשמדובר באבטיח עסיסי. אחרי שנה התנאים הבשילו, ובצד אמיץ במיוחד יצאנו לכבוש את שדה הקוצים. שדה הבור נחרש וכוסה בניילון למען חיטוי טרמי של האדמה. זה הדבר האחרון שעשיתי עם עומר לפני שהוא עזב את החווה. אסף הגיע לחווה עם הרבה מרץ ואנרגיה להשקיע. בשנה השנייה בחווה ויחד עם אסף בנינו פרקולה סוף סוף, ויצאנו לשדה ברצינות להתחיל לאבד אותו. ערוגות, טוריות, ממש כמו חלוצים.
שתלנו ירקות, הם גדלו, וזה עשה אותנו מאוד שמחים. התחלתי למכור מהתוצרת לקואופרטיב עץ בעיר בתל אביב. זאת דלת ענקית שגדלה. זה לקוח מרוצה עם ירקות מהחווה האורגנית. מי היה מאמין שאני אמצא את עצמי חקלאי? הרבה מתנדבים באו לעזור בשדה ובעבודה. זה לא היה תמיד קל לעבוד בשדה. הרגשתי לעתים קרובות שאני סתם מתיימר למשהו. עובד ולא באמת יודע לאן כל העסק הזה הולך. אבל בכל אופן, העשייה עצמה הייתה ממלאת, מספקת ומלאת שמחה. כאן אני בונה מערכת מים אפורים. עדי עוזר לי. זאת מערכת שמתארת את המים שיוצאים מהבית, ואיתה משקים את הערוגות. ושוב השותף עוזב. אסף הלך. אני נשארתי לבד, אפילו לא היה מי שיצלם את העגבניות. אחרי חצי שנה, אסתר הגיעה. אסתר יודעת לעשות מכל דבר יצירה, אפילו מהשום שכתבנו בשדה, יצאו צמות ארוכות ויפות. יום אחד הגיע ז'אק לחווה. הוא קיבל את הטלפון שלי ממישהו שאני בכלל לא מכיר, ורצה לגדל ירקות אורגניים. הוא הביא את אבא שלו, פאפי, בן 87. זאתי יפעת, הנכדה של פאפי, הבת של ז'אק. ביחד 3 דורות הם עובדים בשדה ולומדים לגדל ירקות אורגניים. אני חושב שזאת הייתה ההתחלה של פתיחת השערים של החווה לאוויר העולם. הפעם הראשונה שהייתי גאה באמת בעשייה חינוכית בחווה הייתה כשתלמידים שלי מהרצליה הגיעו לביקור. בנינו ביחד עוד חלק למערכת המים האפורים. פה שחר מסביר בהתלהבות לקבוצת תלמידים על מחזור החומרים בטבע ויצירת קומפוסט. אין כמו להריח ולגעת כדי ללמוד על אמת. גם איך בונים ערוגת פרמקלצ'ר. החווה התחילה לשמש גם כמקום מפגש של סטודנטים ודיונים בנושאים שונים. זה שהבאתי תלמידים לחווה והם נהנו היה הישג מאוד משמעותי מבחינתי. הפעם השנייה שאנשים נכנסו לחווה במסגרת אירוע הייתה יום משפחות לתושבי גבעת שפירא. למדנו לבנות ערוגת ירקות אורגנית. אסתר הפעילה פינת יצירה מחומרים טבעיים. זאת עם מכשפה מעלים יבשים של תירס. אחרי יום המשפחות של גבעת שפירא, הגיעו המשפחות של בית ספר רימלט מנתניה. כאן תמנה מלמדת אותם להכין ערוגת פרמקלצ'ר. אפילו גן קטן באביחיל הגיע. והילדים מצאו כמובן מה לעשות בחווה. נוצרו קשרים מיוחדים. מי היה מאמין? באופן מפתיע פתאום התחילו להגיע הרבה אנשים לחווה. זה מאוד נחמד שאנשים רוצים לראות מה שאתה עושה ולשמוע מה שיש לך להגיד. וזה כנראה בייחוד נחמד כשמה שיש לך להגיד באמת חשוב לך. כאן התלמידים של כיתה ג' מבית ספר בוויטקין לומדים להכין קומפוסט.